האבות הקדושים נקראים אבות על שם שהם הולידו את עם ישראל. בספרים הקדושים, בספרי המקובלים, כתוב שיש בזה סודות מאוד גדולים, שבהולדה שלהם הם הולידו את נשמות ישראל. פרשת השבוע, פרשת ויצא, כתוב, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. יעקב אבינו היה בן 77 כשהוא עזב את באר שבע והלך לחרן. עד גיל 77, מה עשה יעקב כל ימי חייו? היה בשיא הקדושה של העולם. הוא למד תורה, בצעירותו למד תורה עם אברהם אבינו ועם יצחק אבינו, לאחר מכן עם יצחק. 14 שנים אחרונות, מגיל 63 עד גיל 77, יעקב אבינו למד בישיבה של שם ועבר. מה אנחנו רואים? כשהוא הולך להוליד, להקים את בית ישראל, להתחתן עם האימהות הקדושות, לאה ורחל, בלהה וזלפה, להוליד את 12 השבטים, שזה כל ההולדה של שורשי נשמות ישראל, לאן הוא צריך ללכת? הוא צריך ללכת חרנה. חרנה ובית לבן זה היה מקום של מרכז תאומה מהגדולים ביותר בעולם. יעקב אבינו צריך לעזוב את קדושת הארץ, את קדושת התורה שבה הוא היה, וללכת למקום כל כך טמא כדי להקים את בית ישראל. שואלים בספרים הקדושים על מה ולמה. ואומנם יש בזה הרבה הרבה יסודות וסודות מאוד עמוקים, אבל אנחנו לומדים יסוד אחד נלמד מהפסוק, ויצא יעקב מבאר שבע ואלך חרנה, נלמד שיש לפעמים שאדם צריך לעשות הולדות שבקדושה, לגלות דברים, להגיע למדרגות חדשות, להשיג דברים חדשים, ואין ברירה, זה רק על ידי וילך חרנה. ללכת, זה הירידות הרוחניות שעוברות אלינו, ההרחקות שלפעמים אנחנו מרגישים, צריך לדעת, יסוד גדול. אנחנו לא הולכים לשם, אלא מוליכים אותנו לשם. כשמוליכים אותנו לשם, אנחנו זוכים משם להתחבר בצעקה, בתפילה, באמונה, ולהחזיק את עצמנו בתורה לפי יכולתנו, על ידי זה זוכים להוליד את ההולדות שבקדושה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.